היי ברונו. היי. ברונו דבר. תגיד הב. רואים אותך גם? יראו אותי. עשיתי טסט, בדקתי. אתה כן תצטרך להתקרב. ויונתן, אתה פינג פונג עם הראש שלך. אין בעיה. אני אוהב להיות פינג פונג. אלוהים לא נותן לך תפקיד שהוא לא חושב שאתה יכול לעמוד בו. חד משמעית. יפי? בית? אקשן! היי, שלום! מה העניינים? מה המצב? כולם בסדר? נוח להם עם אוזניות? אז שלום יונתן. אהלן. שלום דנאל. שלום. דנאל, לא דניאל. קודם כל, יונתן זה בן זוג של רז, מי שהייתה איתנו בפרק 4. נכון. אז אנחנו מכירים כמה זמן כבר? 7.5 שנים. 7.5 זה המון. כן. ודניאל אנחנו מכירים עכשיו. ועכשיו? אז אהלן, אתה פה בעצם על תקן המקצוען. יש עליך פרשר, לחץ. לא, אני בסדר, אני רגוע. אתה בסדר? כן. יופי, זה חשוב. מתרגש, אבל בסדר. כן. בעצם זה פרק שהולך להיות כזה, דיברנו אני ויונתן, כאילו על זה שרז בא להתראיין וזה, ואז סיפרת שאתה הולך למשמרת עם הכלב, שזה ברונו. נכון, לקחתי את זה. וברונו כאן, אגב. נכון. עשינו מלא עבודה בשביל שהוא יגיע, ואתם תראו אותו בטח בהתחלה. ובעצם, כאילו, זה היה מאוד מעניין מה שאתה סיפרת, שאתה הולך עם ברונו כשהוא... תספר על עצמך. אתה יונתן, מה אתה עושה בחיים? טוב, אני יונתן, אני לומד תואר במדעי התנהגות, ואני עושה תעודה בכלבנות טיפולית. איפה? באונו, במכללה באונו, בקריית אונו. וגם אתה דנאל? אני גם חלק מכל ה... אז אתם לומדים ביחד. לא לומדים ביחד, יש לנו את הדוגארד, קוראים לזה. אוקיי. שזה מה שאנחנו לומדים כאילו עם הכלבים. זה האילוף, זה המכללה לאילוף. מכללה לאילוף שנמצאת בקריית אונו. נכון. אוקיי. בכפר מעש. מאיפה אתם מכירים שניכם? מהעבודה ומהקורסים שלו. אז איפה אתם עובדים עכשיו? בחוות הכלבים של דרור. בכפר מס. כן. איפה? בכפר מס. זה ליד קריית אונו כאילו? זה בין כגני תקווה לפתח תקווה כזה. מהמם. אז אם אתם מעוניינים, כלבנות טיפולית, בקריית מס. כפר מס. כפר מס, סליחה. אוקיי, אז כמה זמן אתה בעצם לומד? אני התחלתי שנה שעברה, ועכשיו, לפני שבוע, התחלנו שנה שנייה. ואני צריך להתחיל את הכלבנות. אנחנו בעד זה או נגד זה, אגב? בעד הלימודים? כאילו בעד זה שיש עדיין 30% מילואימניקים. תשמעי, אני פחות בעד. בתואר שלי אין יותר מדי מילואימניקים. אוקיי, אז זה משנה. נכון, אבל בכל המכללה יש לך מילואימניקים. אז כל המכללה חזרה? כן, וכולם התחילו ללמוד. ואתה איזה שנה אתה? אני 3 שנים בתחום של כלבנות. סיימת כבר? לא, הוא לא למד. לא למדתי כלבנות טיפולית. אז פשוט נכנסת לתחום איך בעצם? נכנסתי לתחום ככלבן בחווה של דרור, למדתי במקביל בקורס שלו. מה זה אומר כלבן? כלבן זה בן אדם שעובד עם כלבים, מטפל בהם, מוציא אותם. הבנתי. יש לנו כלבי עמותות, יש לנו פנסיון כלבים, אז דואגים להם לטיפול הכי טוב. אז התחלת בעצם בתור אחד שבא להוציא אותם לטיול, מאכיל אותם, מאלף אותם באיזשהו שלב? כן, ובמקביל סטודנט. לכלבנות. אילוף אוקיי. טיפול בהתנהגות של כלבים ואילוף כלבים. איך הגעתם, שניכם, נתחיל איתך ואז אתה תספר. איך הגעתם בעצם לזה שאתם רוצים להתעסק עם כלבים? יפה. יש לי כלב סקאי, בן 12, היה בן 12, והרגשתי שהוא כבר ותיק. הוא בחיים. כן, היה בן 12 כשנפל לי הסימון שאני רוצה להרחיב את המשפחה. הבנתי. אימצתי עוד כלבה. רגע, קאי, איזה גזע הוא? סקאי. אסקי, מעורב. סקאי, אסקי. מתאים. בדיוק, ישב טוב. כן. ואימצתי עוד כלבה, מגיל חודשיים. היא גדלה אצלנו, הטבע עשה את שלו, נולד שקר. 8 כלבים. הכי טבעי, הכי יפה, סיפור אהבה מאוד כיפי. אבל מתאים? מתאים? מתאים שזה קרה? כן? בטח, זה הייתה תקווה. אוקיי. ו3 ימים לפני היום הולדת שלי, הם נולדו. וככה השארתי אצלי מתוך ה8, השארתי 2 אצלי, אז יש לי 4 כלבים.
זה המון. גדולים, כל אחד ב-40 קילו ומעלה. כל אחד כאילו אסקי. אסקי וגם מעורבת גדולה, את יודעת, עם גנים של כלבים גדולים פשוט. ואתה אחראי עליהם. ואני אחראי עליהם. אז יש לך להקה בבית. נכון, וגם מי שאימץ את הגורים, זה משפחה שלי, שכן שלי. זה עדיין באזור. חבר מהצבא מגולני. איזה כיף. אז ככה הכל תמיד קרוב, הכל ביחד, כיף חיים. נהדר. ויש לי גם לבת זוג שלי, שאני איתה 8 שנים, 2 כלבות גדולות בבית. והיא גם כאילו, הם גם מהחבורה? הם בחבורה, אבל הם... לא, כאילו, הכוונה מהמלטה. לא, הם כלבות אחרות. הבנתי. אז יש לנו 6 כלבים בבית. אז זה היה לפני שהחלטת להתחיל כאילו להיכנס לעולם הזה או אחרי? או תוך כדי? אז כשאימצתי את בלו, קיבלתי, בלו זאת האמא, הנקבה, וכשאמרתי לעצמי, בשיא התמימות, אם אני מאמץ עכשיו כלבה, בטוח היא תלמד מהכלב שלי, את התכונות הטובות, את הדברים הטובים, ועשתה לי בית ספר של החיים. זה גם וגם, לא? זה גם כאילו התכונות הרעות וגם התכונות חד משמעי. והתכונות שלה, כלומר, זה סוגים שונים לגמרי של כלבים, אז גם האופי שלהם שונה, והדרך שהם, היצרים שלהם שונים, והוא מבוגר ממנה בהמון. אז גם יש לו בגרות אחרת, אז כל ההתנהגות... סברה על מישהו. חבל הזמן. כן. ואני הבנתי שאני נכנס לסמטוחה מאוד רצינית. כן. שאני, אוקיי, אם אני רוצה... נראה לי, זה יכול להלחיץ הרבה אנשים, הסיפור הזה של 6 כלבים באחריות שלך. יש לכם גינה? נכון. יש לנו פה, בבני עטרות עכשיו אני גר, יש לנו שם שטח באמת שיכול להכיל הכל. וכשראיתי שבלו עושה לי בית ספר, הבנתי, בוא'נה, אני רוצה להרחיב את המשפחה. איך אני אדע איך להתנהל, איך אני אדע מה לעשות, אז זה יכול להיות בלגן, צריך לדעת מה לעשות בדבר הזה. אז ישר הכל התכוונן לי, אני הולך להיות מאלף כלבים, ללמוד את זה. היה לך תכנון לעשות משהו אחר לפני זה? כל כך הרבה, את יודעת, בגילי שלנו, אני בן 26, אחרי הצבא אתה מאמין שאתה יכול לעשות הכל. וזה קשה גם להתחייב בגיל צעיר כאילו למקצוע, כי אתה לא יודע, כל שנה אתה משתנה, אז כאילו גם התחומי העניין משתנים. נכון. אבל האהבה שלך לכלבים היא... הייתה, תמיד. ופתאום לקחת את האהבה הזאת וליצור ממנה משהו שהופך אותך, קודם כל לשלם עם עצמך. כי אתה יודע, אתה מתמודד עם עצמך, אתה מתמודד במצבים קיצוניים ופחות, דברים עובדים, לא עובדים, זה מחזק מאוד את החוסן הנפשי שלך. נכון. אבל יונתן, גם אתה היית בשלב הזה. נכון. שאתה לא יודע מה אתה רוצה לבחור. היה לי... היה לך שלב של הייטק, מתכנת. נכון. מה עוד היה לך שם? היה אדריכלות באיזשהו מקום, שהיה לי מחשבה קטנה כזאת. חיפשתי מה ללמוד, חיפשתי. בסופו של דבר קפץ לי המודעה הזאת, מדעי התנהגות פלוס תעודה. כאילו אני ממש עושה תואר בתעודה של הכלבנות. מדעי התנהגות? כן. אבל מדעי התנהגות זה בני אדם. נכון. אני רק חייבת לציין אם אתם שומעים ברקע את ברונו, כזה רוצה לקחת חלק ומלטף אותנו על הדרך, אז תדעו שהוא עושה את זה. כזה כלב טיפולי מצידו. אוקיי, אז מדעי ההתנהגות זה גם בני אדם. נכון, כי אני הולך לעבוד עם בני אדם איתו. נכון. אז צריך לדעת את הבני אדם. יפה, לא עשיתי את הקישור. זהו. אבל זה גם פסיכולוגיה יותר, לא? כן, זה כיוון הפסיכולוגיה. אני אקבל תעודה של מטפל. זה אבל מוזר שאתה אומר מטפל, כי כשאומרים מטפל אז כאילו חושבים על מישהו שיושב איתך בחדר ואתה על הספה ואתה מדבר איתו ואומר לו מה מפריע לך. נכון. זה לא זה. זה לא זה. אתה לא מדבר עם הבן אדם. נכון, זה להעצים התנהגויות, כאילו זה לקחת את הכלב, נגיד ילדים עם... חשש של... אוטיזם, הפרעות התנהגותיות. אפשר ללכת לאוטיזם, שזה ממש עוזר להם לעשות דברים כאילו, והכלב כאילו עושה איתם, והם כאילו מקבלים איזה מאוד חוזקה. כוח, חומץ. אפשר להגיד, כן. אוקיי. מסוגלות, תחושת מסוגלות. בדיוק, כן. אז אתה בשלב שאתה בשנה שנייה, ואתה כבר 3 שנים בתחום, זה אומר שיצא לך... להתעסק עם ילדים, מה התחום שלך בעצם? האמת שההתעסקות בילדים הגיעה לא מזמן, ודווקא גיליתי שיש חיבור ממש טוב, יש... בכפר קסם? קסם? וכפר מס. זה אותם אותיות אבל. נכון, מס, קסם, רק בלי א'.
קרוב, קרוב. אוקיי. אז שם כאילו? רגע, אני אסביר, ההבדל ביני לבינו, שהוא לומד ישר את הכלבנות הטיפולית, ואני למדתי את האילוף הקלאסי, המודרני של היום. כאילו מקבלים כלב, רוצים ללכת למאלף, כדי שהוא ידע לעשות פיפי בחוץ, להקשיב שהולכים. לכל הגבולות האלה, לגבולות של בבית, חוקי בית, ולאט לאט זה הגיע, מהר יחסית, זה הגיע לעולם של צעירים, שפתאום אני עובד עם ילדים בכיתה י' וילדים בכיתה ב', וזה מדהים, כלומר, והבנתי שגם אני רוצה להתקדם לכיתה. אבל אתה אומר הבית עם ילדים בכיתה י', ילדים בכיתה ב', כאילו זה שני גילאים שונים לגמרי. מאוד, הבדל עצום. באיזה מסגרת? מה, בבית ספר? כן, במסגרת. נגיד בכיתה ב' זה היה לבוא עם כלבה טיפולית. לבית ספר. לבית ספר, לתת תחושת ביטחון לילדים, לתת להם לחוות חוויות הצלחה מבחינת הפעלה של כלב, דברים שנותנים להם. ללמד אותו איך לשבת. זה קטע שאתה אומר את זה, כי אני נזכרת עכשיו, הייתי בכיתה וטרינרית, ואני זוכרת שהביאו לנו מישהו שהוא מאלף כלבים, לא ידעתי אם זה כלבנות טיפולית באותו רגע, כן. וממש נתנו לנו כלב, כאילו כל זוג קיבל כלב, והיינו צריכים להגיד לו לשבת. ומה שמלמדים אותך זה להגיד את זה בסמכות, נכון. כדי שהוא יקשיב לך. נכון. אלפא, לא יודעת אם זה באמת נכון, זה נכון? יש המון דברים, דרכים לשדר סמכות, וגם לא תמיד צריך סמכות. יש המון דרכים, כל העניין זה ללמד את הילדים בעיקר בכלבנות טיפולית, מה הקשר עין עם הכלב, איפה אתה מוצא נחת עם הקשר עין, איך אתה מצליח להפעיל אותו ולראות שהכלב איתך ושאתה לא לבד מול הבעיות שלך. איזה קטע? או שנגיד, לא חשבתי על זה ככה. נגיד ילדים איך עובדים על חרדה. בדרך כלל שהקוף בחרדה מתחיל להיות כל מיני תסמינים של זיעה ודברים כאלה. צריך לכלב טיפולי להתאים את הריח של הזיעה, אוקיי? עם האף, שידע לזהות את זה עוד לפני שזה מתחיל להתפרץ אצל הבן אדם, אצל הילד, וישר לגשת אליו ולתת לו את המקום הבטוח של הנה אני איתך, ולנתק אותו בסיטואציה. כן, ראיתי סרטונים כאלה באינסטגרם, שיש נגיד מישהו שיש לו אפילפסיה, אז הכלב ממש כאילו מאותת, תשב, שלא תיפול ותהיה לך סכנה, משהו כזה, נכון? בדיוק. ובעניין הזה גם של הכלבנות הטיפולית, זה העניין של איך להתאים, כי בתור הוא מטפל הרי. התעודה הזאת של המטפל, זה באמת לא לשבת רק במשרד. זה לדעת איך להתאים את הכלב לילד, לבן אדם שצריך, איזה טיפול הוא צריך. לשבת איתו על איך נקרא לזה? כשבונים את התוכנית עבודה. לבנות תוכנית עבודה, אבל זה באווירה יותר במקום במשרד, אז זה על הספסל בדשא פארק. וזה בזמן הליכה, וזה דברים הרבה יותר כלילים שבסופו של דבר אנחנו בני אדם, שלומדים להתאים את עצמנו לאחר ואיך למקד את הטיפול שיהיה לו הכי טוב. זהו, אז אני זוכרת שבאמת במקרה הזה שסיפרתי בבית ספר, אני הראשונה שהצליחה להשיב את הכלב שלה, קודם כל. וזה באמת נתן תחושה של מסוגלות, של כאילו וואי, הצלחתי. אז זה מה שבעצם רוצים לעשות עם הילדים, כאילו את התחושה הזאת? בעיקר. הבנתי. היה לי סיפור מעניין עם ילדה בכיתה ב' שם, שהיא לא ראתה כלבים, לא הייתה חשופה אף פעם לכלבים, והיא ממש פחדה. וואי, היא לא רצתה לשתף פעולה, והיא ראתה את חברים שלה מצליחים, והיא מפתם, לא לחצנו עליה, לא כלום. והיא לבד, אחרי שכל הכיתה יצאה, באה אלינו לבד, אמרה לנו, אני יכולה לנסות לבד, בלי שכולם מסתכלים שתגידו לי מה לעשות, וזה עבד מדהים, ברגע שהכלבה, היא רק הפעילה אותה טיפה לשבי ארצה, גלגול, שפן, סבבה? אז רגע, אם הכלבה הצליחה כשהם היו לבד, אז מה קרה שם בעצם שהיא הייתה בדינמיקה עם הכיתה? הכלבה לא הצליחה לבד, הילדה רצתה להיות עם הכלבה לבד. כן, כשכל הכיתה... לפני זה היא ניסתה אבל עם הכיתה? לא, היא לא רצתה. היא ממש חשישה, וגם כשבסיבת ילדים, הם מסתירים את זה בדרך שלהם, הם לא תמיד... גם מבוגרים. נכון, ואצל ילדים אבל זה תמים כזה, אתה רואה את התמימות. ואחרי כשהיא באה והצליחה להתקרב ולתת ולראות שזה פחות מאיים, שתי כיתות אחרי זה היא חיכתה מחוץ לשיעור, כיתה בית אחרת פשוט. חיכתה מחוץ לשיעור, ראתה את הילדה שפחדה בכיתה אחרת, שהיא לא בהכרח החברה הכי טובה שלה, אבל היא ראתה... ילדה גם בכיתה ב'. כן, היא ראתה ילדה שהיא, כאילו היא ראתה את עצמה מהצד, בשיעור שלה. והיא באה לעזור לילדה. היא באה והתקרבה לכלבה איתה, והתנה לה את התחושת ביטחון, ואת רואה את זה אמפתיה. ברגע. כן. עבודה עם כלב, הצלחה, או ביטחון, או להקרין את זה למקום אחר, שגם הוא כנראה יקרין את זה למקום אחר. זה מין, הילד גם,
עם הכלב בחוסר ביטחון, אז יכול להיות שגם בדברים אחרים הוא בחוסר ביטחון. וההצלחה הקטנה הזאת שהוא עושה עם הכלב יכולה להגיע טוב, אני מצליח פה, אני יכול להצליח גם בעוד מקום, אני יכול להצליח בעוד מקום. וזה משהו אני זוכרת שאני סחבתי עם עצמי את ההרגשה הזאת של הצלחתי, כאילו לכמה שנים טובות. עד היום? כן, גם זה שאני הראשונה זה כאילו אני יותר טובה מכם, סתם. אגב, כאילו חוסר ביטחון, אם נכנסנו לזה, גם לכלב יש חוסר ביטחון? מותר לו שיהיה לו חוסר ביטחון בתפקיד כזה? רצוי מאוד שלא. רצוי מאוד כן לחשוף אותו לפני, בגורות, כמה שיותר לבני אדם, למכה עמוק של ידיים, מגע לא נעים לפעמים, ובשביל שהכלב יתרגל לכל הדברים האלה, שיחווה חוויה טובה מהדבר הזה, כמובן שמשמעת, פקודות, תרגילים, כל הדברים האלה, להתחיל בגורות זה הרבה יותר משתלם לעבוד על זה מאשר להתחיל בשלב מאוחר מדי. וכן רצוי שכלבים טיפוליים ידעו להכיל את הסיטואציות הקיצוניות. כן. שמגיע קעדה של 11 אנשים שרק רוצים לגשת עם הידיים, הכלב צריך להכיל את זה. זה מה זה קשה. מאוד. יש עכשיו בתל אביב את הרכבת הקלה, נכון. ויש שם את הכלבים של המשטרה. ואתה מה זה רוצה לחבק אותם וללטף אותם, ואי אפשר לגעת בהם. נכון. זה לכלבי עבודה לגמרי, כלבי שירות משטרתי, שהם צריכים להיות בתפקיד. נכון. החיזוק שלהם לכל מה שהם חווים, הם בתפקיד גם אם הם לא עושים כלום. נכון, למרות שאני רואה אותם פעמים כזה מטפסים על המטפל שלהם, זה מותר? זה בגדר המותר? מותר להוריד מתח, מותר לשחרר את הכלב, מותר... לא, אבל עם הווסט. עם הווסט בטח, הווסט הוא מורגל טוב לווסט, הוא נוח לו עם דברו איתנו על הווסט. הווסט שיש להם, כן. הווסט הוא בעיקרון הרבה מאוד ווסח. הוא יותר בשביל כאילו המראית עין שידעו לא לגעת בכלבים, או גם בשביל הכלבים כדי להכניס אותם למוד של אני בעבודה? זה מאוד מבדיל אותם שמבינים שהם כלבי עבודה. כלומר זה כבר גורם להיסוס אם לגשת, לא לגשת, מותר לי, לא מותר לי. כלומר זה כן יוצר הפרדה כבר. אבל שהכלב בעבודה אסור ללטף אותו, כאילו זה לא בעניין של עדיף שלו, אלא אל תיגעו בו, הוא בעבודה. ותמיד אני מאמין שאפשר לישון. כן? תמיד אני מאמין שאפשר. אוקיי. כי אני ישר ניגשת בכזה, אי אפשר לגעת. אין, הוא בעבודה. תנסי פעם הבאה לישון, אני יכולה אולי להגיד לו שלום. להגיד לו שלום. אוקיי, אני אנסה. אבל אם כבר דיברנו כאילו על כלבי עבודה, אתם כלבים טיפוליים, וגם עכשיו ניסינו להבין שיש כל מיני סוגים של תפקידים לכלבים. נכון. גם מרגיש לי שבטיפוליים יש כל מיני סוגים. נגיד יש כלב שמביאים לבית והוא איתם והוא הכלב שלהם, ונגיד ברונו הוא שלך. נכון. הוא לא הולך למשפחה. לא, הוא לא מבחינת כלב נחייה או כאלה דברים. אז מה זה כאלה דברים? תרחיב לנו כזה. יש כלב שהוא צריך להיחשף, אז מביאים אותו למשפחה שיודעים שאם יעשו איתו את החשיפה הנכונה, לפני שמתחילים איתו, או אחרי שמתחילים איתו את התהליך של הנחייה. השאלה שלי הייתה, יש כלב נחייה, נכון. יש כלב טיפולי, שנגיד נכון. פוסט טראומה, חיילים, נכון, שזה גם, זה כלב שהולך לבן אדם שהוא עובר הכשרה לפוסט טראומה, שהוא מקבל התקף, הוא איתו. ויש את הכלב הטיפולי שזה, הוא איתי, אבל אני עושה איתו את העבודה ביחד עם קבוצה מסוימת. הבנתי, וכאילו בעצם זה 3 סוגים, או שיש עוד כל מיני? אני יודעת שנגיד עכשיו נהיה משהו חדש להביא לנשים מוכות, כלב שיגן עליהם. נכון. אז זה גם כלב טיפולי או שזה כלב עבודה? זה מאוד מאוד תלוי בבית בדרך כלל, ומה הם באמת רוצים שיהיה מהכלב. כלב שמירה אמור להיות כלב עבודה. אבל שהוא ידע איך לספק לך את מה שאתה צריך למה שהוא חונך והוא הורגל. עם כלבים טיפוליים, נגיד עם ברונו, זה הכרטיס ביקור שלו. זה הכרטיס ביקור של יונתן. אוקיי. הוא צריך להיות מאוד בטוח במה שיש לו, הוא צריך לדעת איך להפעיל אותו הכי טוב, לדעת איך לנתק אותו מדברים קיצוניים, להוביל אותו לדבר הנכון, לגרום לו לעבוד כשאחרים מעבידים אותו, כלומר נותנים לו פקודות. זה יכול להיות שברונו גם ישומש על ידי אחרים? בטח, מאוד חשוב שהוא ידע איך לעשות. השתמש במילה הנכונה, מרגיש לי קצת זולות כזה, להשתמש במילה ישומש.
אז... הוא כלב, הוא לא מכשיר. שידע לעבוד עם כל בן אדם. הבנתי, אוקיי. שכל מי שנכנס איתו לתהליך יוכל להפעיל אותו, גם אם זה לשנייה וגם אם זה לפרק זמן ארוך. וכשמתאימים כלב, נגיד הוא כן, אבל הוא יוכל בעתיד, סליחה, להגיע למשפחה שרוצה כלב טיפולי למשפחה. ושהוא יוכל לגשת אליהם הביתה ולהתאים את הכלב טיפולי לבית. כלומר, ואיך צריך לעבוד, ולקרוא עליהם תוכנית עבודה, וכמה הם צריכים להקפיד, ולהתאים את זה לשגרה שלהם. וזה, יוני יוכל להתאים כלב טיפולי לכל בית, כלומר, שיביאו אליו. בהכשרה שלך זה כדי שאתה, יגידו לך, היי, שומע, יש משפחה עם ילד שיש לו בעיות התנהגותיות. ורוצים שיהיה לו כלב כדי ללמד אותו לבסט את הרגשות, זה קורה, דברים כאלה? הוא יוכל גם להמליץ איזה כלב, איזה סוגים, מה תכונות. זה מעניין. זה מאוד מאוד מעניין, לכל כלב יש... דברו איתנו על סוגים. ויש לך את הגולדן ריטריבר. רגע, מה ברונו? כי פעם קודמת הייתי בזה. גולדן ריטריבר. אם ראיתם את הפרק עם רסי, צעקה עליי, אז עם הכלב הזה טעיתי. אז הוא גולדן ריטריבר. אז הוא גולדן, סבבה? כלב מושלם להיות כלב טיפולי. כן, נראה לי הוא כלב מושלם לילדים, למשפחות. לכולם. הוא מכיל, כאילו, המון סיטואציות חשוב גם שידע להכיל גם חיות ורעשים וגירויים אחרים שמתמודדים איתם רק מחוץ לבית. הבנתי. ובעיניי כאילו גם רואה בלגי יכול להיות ככה, ורואה גרמני, ולא יודעת, בורדר, כאילו... נכון. נמצא דווקא כלבים שהם כלבי עבודה מאוד מאוד טובים. עבודה. כן, עבודה. לא טיפול. נגיד עכשיו שהעבודה זה גם הטיפולי. כן? סבבה? כלומר זה... כי האמת שלא ראיתי כלב טיפולי שהוא רואה גרמני. אני דווקא ראיתי כאלה. אז יש לי עכשיו בקורס מישהי שיש לה רואה גרמנית. גם לי היה בקורס רואה גרמנית ב9, 7. אז אם אתם מפחדים מכלבים, כאילו, אם רואה גרמני יכול להיות כלב טיפולי, זה אומר שהכלב הוא עדין. נכון, אבל יש כלבים גם צריכים משמעת וגם כאילו... אבל זה נטו כאילו אם הוא בא מאיזה אזור של... נכון, שהתעללו בו, שנתנו לו להיות בקרבות כלבים וכאלה, זה לא נגיד כמו שאומרים על פיטבול שהם אכזריים. יודעת איזה נשמה זה כלב פיטבול? אני יודעת. אין דבר כזה. אני רוצה שנעשה עכשיו קמפיין של ניקוי השם, המוניטין של פיטבול. הלוואי שזה... מה אתם אוהבים בכלב פיטבול? שוט. הרגישות שלו. הוא דביק אליך. וואו, הנתינה שלו... יש להם חיוך. יש להם חיוך, יש להם... העיניים שלהם גם. אהבה מטורפת. הם יודעים להיות כמו חתול שעושה לך פאפי. כאילו, את העיניים, אז יש את הפאפי אייז כאלה. כן. משחקים, יצר מטורף, אפשר להניע אותם בטירוף. אז כאילו, מלמדים אותם לתקוף, ועוד אנשים רואים שזה נותן ביטחון, ורוצים להביא גם את הכלב הזה. אז זה באמת קשה, כי מצד אחד הם משתמשים בו נכון, הם משתמשים בו כדי לשמור על הבית, מצד שני... זה להרתיע. כן. זה נשק לכל דבר. אנשים לא תמיד יודעים לאן הם מכניסים את עצמם. הם אומרים, השכן שלי, וואו, איזה כלב עבודה, איזה כלב יש לו, אני גם צריך אחד כזה שישמור לי על הבית, ולא מבינים כמה עבודה יש, בעיקר עם בלגי ומלינוע, שיש להם כמות אנרגיה מטורפת. אם הייתם צריכים לדרג עכשיו את שלושת הגזעים שאתם הכי אוהבים לעבוד איתם, אז מה אתם מדרגים? וואו, יש לי. יאללה, שוט, תתחיל. אבל יונתן, לא להעתיק. לא, אחרי זה אני אדבר. יש לי רואה בקר אוסטרלי. מה? רואה בקר אוסטרלי. רואת בקר אוסטרלי. רואה אוסטרלי? כן, לא, זה בקר. אני חייבת לראות את זה. זה כלב שונה לגמרי מהאוסטרלי. רגע, אני חייבת שתהיה לחפש את זה, סורי. רואה בקר אוסטרלי? איך קוראים? קימצ'י. וואי, מדהימה. שוגעת, אבל מדהימה. מדהימה, אחי. אין להם פרווה. יש להם קצת פרווה, וגם, את יודעת, זה גם משתנה, זה יכול טיפה יותר ארוך. אנחנו נשים עכשיו תמונה כדי שתראו, ואז נשים תמונה של רועה אוסטרלי, כדי שתראו שאיזה חמודים הם. הם ממש יפים. ממש. השני והכי מפתיע בעיניי זה הלברדודל. שילוב בין לברדודל. הם לא ליופי? תקשיבי. זה כלב משפחה קלאסי, לא? זה כלב משפחה מעבר לקלאסי, יש לו תכונות דווקא של למשפחה, שלא ראיתי את זה בהמון כלבים. כמות אהבה ונתינה
נאמנות, אני לא יודע איך להסביר את זה. זה הכלבים האלה שיש להם מבט אנושי, נכון? זהו, זה משתנה. לכל כלב יש את העיניים שלו, ואתה יכול להרגיש מבט חודר אנושי מכל כלב כמעט. את יודעת, אני אספר לך משהו על קשר עין. נו. את עכשיו נכנסת למקום חדש, שלא היית פה בחיים, לבד. מלא אנשים שגם לא מכירים אחד את השני, מתוכם הם מוגבלים במקום, אז ככה את נכנסת, ומישהו מבין כל האנשים האלה לא מפסיק להסתכל עלייך. נתקע עלייך עם המבט. וואי, לא חשבתי על זה, זו סיטואציה של הכלב. הכלב כל הזמן נמצא במקומות חדשים, ואנשים כאילו שאוהבים כלבים, מסתכלים עליו, אבל בתכלס הוא לא מכיר אותם. הוא לא מכיר, ואז כשאתה לא מכיר... אז אני אפסיק לבהות בכלבים. וכשאתה מסתכל על הכלב ואתה לא מוריד ממנו את העיניים, כמה שאתה רוצה להיות חמוד, שיבוא, שהוא יאהב אותך, שיראה שאתה פתוח. זה דווקא הדבר שיכול לאתגר אותם. איזה קטע. כן. יש כלבים שברחוב אני כאילו מסתכלת עליהם ואז הם מחזירים לי בקשקוש זנב וזה, אבל כאילו... ויש כלבים שדווקא אם תסתכלי, פתאום, הופ, ירחיקו אותך, כזה... הם ירחקו הבעלים. ירחיקו אותך. הבנתי. כי זה רק בגלל המבט. בגלל זה אתם אומרים, צריך להרגיל אותם לסביבות שונות בטח. כי הם כל הזמן יהיו בסביבה שהם לא יכירו את האנשים, הם יקבלו תגובה, והם צריכים לדעת איך להגיב. נכון, ואז תחשבי שבן אדם פוחד, שיש לו חשש קטן, מסתכל לו בעיניים, והוא מפחד. כל תנועה, כל תזוזה, אתה חושב שאתה נבחן. הכלב, הוא מרגיש שאתה לחוץ, אז הוא גם חושד בך. אבל זה יכול להתפרש שהוא מזמין אותי למשחק, הוא מאיים עליי עכשיו, הוא מסקרן אותי, כלומר, בדרך הקשר עין, בדרך ההסתכלות על העיניים שלהם, אתה יכול לראות המון דברים אצל הכלב. אז זהו, אז תלמד אותנו רגע, איך זה שמסתכלים על כלב, ואנחנו יודעים לזהות שהוא לא בעניין. כאילו לא לגשת אליו, כנראה הוא רגיש לאווירה, כן, יש סימנים דווקא מאוד ברורים. שנגיד הזנב של הכלב יורד למטה. הוא היה למעלה, פתאום ראה בן אדם והוא קופא, פתאום הוא נעצר, או שהוא זז בצורה כזאת לא נעימה ורגועה, יותר חד. יש להם קטע שהם כזה מסתכלים עליך ומורידים גם את הראש. נכון. זה חשדני? כאילו זה מראה שהם חשדנים? מורידים את הראש, זה דרך להראות גם הכלב שהוא לא בא לאיים דווקא, הוא מוריד טיפה את הראש. כאילו קנוע קצת. כן, הוא טיפה, אני יורד מתחתיך. זה רק בעיר ללטף אותם. אבל אם תשימו לב... אנחנו מדברים על זה וזה מייצר איזשהו רגש מאוד חזק. כן, ברור. כן, אז מה, אתם מרגישים שבתהליך הזה של אילוף או עבודה עם כלבים, אתם צריכים למתן את הרגשות גם? מאוד, חייב לעשות הפרדה בין הרגש לעבודה, כן? חייב. איפה אתה רואה את זה בעיקר? ברגע שאתה... יונתן, באת גם לרעיון. נכון. לא, דבר, תסיים ואני נכנס. יש איזשהו גבול שהכלב לא יכול לעבור, אני תמיד מקפיד לעקוף את החוק. מה זה אומר? לעקוף את החוק ולהתעקש איתו שלא יעבור אותי, כלומר להחזיר אותו לאותה נקודה ולחזק אותו ברגע שהוא עושה התנהגות נכונה. וליצור איתו משך בתוך התנועה הזאת, כלומר שלא ילך יותר מדי ישר, שיהיה לי ליד הרגל. כמה יוצא לך? כי זה תמיד סקרן אותי לדעת, כי רואים כזה באינסטגרם אנשים שמאלפים כלבים, איך לאלף את הכלב שלך, שילך תמיד לידך נגיד בטיול. ורואים אותו, מתקן אותו כמה פעמים ואז הולך. האם זה באמת ככה בחיים האמיתיים, שכאילו מתקנים 3-4 פעמים ואז זהו, הכלב כאילו... מתוקן. המשחק של העקשנות פה מאוד חשוב, וברגע שהם יבינו שאתה לא מוותר, ושיש פה מישהו שטיפה יותר משוגע ממך, אפשר להגיד, אז הם... ככה זה עובד? כן. מי יותר משוגע? מי יותר ילדותי, משוגע, אתה יודע, אם העקשנות לא עובדת, ואתה חזרת, ואתה עושה את זה בגישת פורס, ושזה בלי תיקונים, אתה יכול תמיד, אבל זה לוקח יותר זמן. ברגע שהכלב מרגיש שמשהו לא בסדר, אנחנו נותנים לו את ההזדמנות לעשות את זה עוד פעם, ועוד פעם, ועוד פעם. גם בזמנים שהוא יודע שהוא כרגע לא באילוף. נכון. כי אתה צריך לבסס קודם כל את הפקודות, לגרום לו להבין את כל הפקודות, שיהיה לך את החיבור הישיר לעולם הכלב קודם כל, לדעת איך שאתה מתפזר ומתנתק, אתה הולך לחזור למקום הבטוח, לבסיס הטוב שלך, ומשם ננתק אותך ותתמודד מול הסיטואציה בדרך שלי. עייף. כן. אבל מה מחזיק אתכם? ההצלחה. ההצלחה, אבל הדבר, החיוך שיוצא לאנשים אחרי שהם רואים את הכלב שלהם עובד, ושהם רואים מהכלב כלב פתאום. העבודה שלנו בעיקרון זה באמת לפגוש כלבים
תכלס בשבילנו לא תמיד חדשים, להוציא אותם, כאילו לשטוף, להביא להם אוכל. אני הולך עובד עם ברונו, או רגע הולך לראות את הכלבים האחרים כדי ליצור איתם קשר קצת יותר טוב. אפילו אתה נשאר עם ברונו בחווה, וזה גם סוג של עבודת חשיפה. להשאיר אותו לבד. השארת אותו לילה? לא. להשאיר אותו בחצר לבד, או בחדר עצמו. זה חושף אותו לעוד כלבים. זה חושף אותו לעוד כלבים, זה חושף אותו... טוב, אתה בחדר כאילו פנסיון, חדר כלוב, אתה צריך לדעת מה זה, למקרה ובהמשך, לא יודע, אני אגור לבד עם רז כאילו, ואנחנו נרצה לטוס, איפה נשים את הכלב? זה פנסיון. או אצל ההורים. או אצל ההורים. תלוי כמה סבלנות יש להם. לגמרי. נכון, אני לוקח אותו איתי רוב הפעמים, שאני הולך לעבודה, וזה, הוא בא איתי, וגם בהמשך העבודה שלי תהיה איתו, כאילו הוא יהיה החבר המלווה שלי לעבודה תמיד. נכון. איזה כיף זה לדעת את זה, שזאת העבודה שלכם? לגמרי. כאילו, וכמו כל עבודה יש קשיים ויש עליות, אז מה באמת העליות? כאילו, אתה באמת 3 שנים עם ניסיון בתחום, אז מה יצא לך לעשות עם הכלבים? לפי דעתי זה מתחיל בחווה, סבבה? גם אני אגיד קצת משהו על יונתן לפני זה. המשמעות ללכת לעבוד בכלבנות וגם ללמוד את המקצוע של כלבן טיפולי, זה זכייה מכל הכיוונים. כי מעבר ללמוד את הבני אדם ואיך להתאים את הכלב שלך לבני אדם... שזה הכלבנות הטיפולית? זה הכלבנות, מעבר גם מאלפים. אתה מאלף את הכלב שלך, אתה רוצה שזה גם יהיה כרטיס ביקור שלך. ללמוד את המקצוע של כלבנות, ואתה לומד מאפס את העולם הכלב. אתה לומד להכיר את כל הניואנסים הכי קטנים, אם הכלב בנוח, לא בנוח, שמח, לא שמח. אתה מלמד את עצמך איך לגשת לכלב שלא מכיר אותך. וזה בכלל משפיע גם, זה מקרין גם לבני אדם, שאתה יודע איך לגשת, ובאנרגיה שלך אתה מאוד רגוע, ואתה מאוד בטוח במי שאתה. כן. ושם אתה בונה את זה, את כל הביטחון. בטח גם לפעמים אתה רואה כאילו בקשיים של הכלב, קשיים שלך, שלפעמים יש. אנחנו מדברים על התנהגויות, אז נגיד, כשאתה שם לב שהוא לחוץ, אז אולי אתה שם לב מתי אתה לחוץ ואיך אתה מגיב, כאילו מודעות כזאת. לגמרי. ובעיניי, הכל מתחיל אז מהחווה. בשבילי, החווה הכי מוצלחת שהייתה לי, זה שמגיעים כלבי עמותות, ויש שנאה בין שני כלבים. שנאה, מעריכים אותם, לא היה ביניהם חשיפה, איך שהם נפגשים זה פיצוץ. לרוב ההתערבויות שלנו כבני אדם, מאוד משפיעות כי אנחנו מענישים באלף. אנחנו נותנים תכונות אנושיות לכלב, ואנחנו פועלים בהתאם לתכונות האנושיות שצריך להתמודד עם כלב. סבבה? אז אתה לומד איך לנתק את האנושיות, ולהפוך להיות, כאילו, תמיד האנושיות קיימת. אתה מתכוון לנתק את האנשה שעשית על הכלב? כן, אוקיי. בדיוק, לנתק את האנשה לגמרי, וכשאתה לומד להכיר את הכלב, בנית את המערכת היחסים שלך עם כלב שאתה לא מכיר, שהולך לעזוב פה עוד מעט. ואתה רוצה ליצור לו את החוויה, לגרום לו להשתחרר, כי בא לך שיהיה לו טוב. ואתה מנסה כל יום לעבוד עם הכלב שהוא שונא דווקא, לידו, ליצור להם חוויה חיובית, ואז בסוף הם הופכים לאחים. ובזכות החיבור הזה אפשר לצרף אליהם אחרי זה עוד 6 כלבים, והכלב יוצא הכי מתוק בעולם. כן. בעיית התנהגות שלו נפתרת. אז בעיניי, לפחות בחווה, זאת הצלחה מטורפת. לקחת כלב שהוא לא חשוף, בעייתי, תוקף כל דבר, ופשוט להעניק לו חיים אמיתיים. להעניק לו את אז אני רוצה רגע להכניס פה את לולה. בדיוק, רציתי באיזשהו שלב שזה ייכנס. מי שלא יודע מי זאת לולה, זו כלבה שיונתן והמשפחה שלו אימצו, או עשו... עשינו אומנה. אומנה, נכון. והיא הייתה אצלכם כמה חודשים, ובגלל שהיית צריך לקחת את ברונו ללימודים שלך, אז לא יכלת להשאיר אותה אצלך, כי זה היה יותר מדי כבר. נכון, באיזשהו מקום. שזה מובן, כי גם אין לכם גינה בבית, אז זה קצת קשה להכניס בדיוק. גם הוא רצה מאוד להתחייב לתהליך. הוא רצה מאוד לשפר את עצמו כמה שיותר מהר, וגם לתת לכלבה את הכלים, תתמודדי יותר טוב בחיים. אני רוצה לעשות לך טוב, ואז הוא נרתם לקחת אותה. אז בעצם גם לשחרר אותה זה לעזור לה להצליח בחיים? בטח, להפוך לה את הבסיס. כי, רגע, אני חייבת לחדד את זה, כי אנחנו רואים הרבה בתנו לחיות לחיות, עמותות SOS, הכלבה עברה 4 בתים, ואנחנו ממש רוצים למצוא לה בית, אז אלו סיפורים שקשה לשמוע, ובראש שלי שהיא עברה 4 בתים זה פוגע לה באמון, באנשים, בבני אדם, אולי היא תהיה יותר
כאילו, איך אומרים את זה? לא נוקשה. אגרסיבית. יותר רחוקה. כן. יותר סגורה למי שנמצא איתה. אז אתה אומר בעצם שזה עוזר לכלבה. חד משמעית. אוקיי. אם עושים אבל, זה העניין אבל של בן אדם מקצועי שעושה את זה. בן אדם מקצועי שפותר את הבעיות התנהגות של כלב, יודע איך להפעיל אותו, יודע איך להתמודד איתו, ולא, כשאתה מעביר את השרביט למישהו אחר, אתה אמור להעביר אותה כבר מוכנה. מבינה למה אני מתכוון? כלומר, אז לולה הייתה מוכנה בשלב הזה? לולה הייתה כלבה הראשונה שלי פרנסלס, כאילו. כסטודנט גם. שזה שונה לגמרי. אוקיי. היה לי כלב שהייתי קטן, שלצערי אחרי... לא, הוא לא נפטר. למה אתם גורמים את זה להישמע? אבל זה לצערי. זה לצערי, כי אחותי הקטנה נולדה, ואבא שלי החליט שהוא לא רוצה שהוא יישאר אצלנו. כי הוא היה לא יש כל מיני דברים. הייתם מחזירים את האחות. סליחה. אוקיי. אז העברנו אותו למישהו שההורים שלי הכירו, והוא היה איתנו 1.5 שנה. אז את יודעת, כאילו, פה התחילה, בסופו של דבר, הוא היה פינצ'ר, היה כלב קטן. חמוד. היה אצלנו מגור, כאילו. כן. אז שם האהבה התחילה לכלבים. נכון. ואז כמה זמן עבר אחרי שלולה הגיע אליכם? כמה זמן עבר? מהפינצ'ר עד ללולה. עבר איזה 12-10 שנים. הבאתי אותה לפני שהתחלתי את הלימודים. לא ידעתי מי נגד מי, איך אני עובד איתה, מה אני עושה איתה, כאילו היא פתאום אגרסיבית, פתאום נובחת על אנשים. כאילו היה איתה המון. אבל אני זוכרת שכן ניסית לעבוד איתה. הוא גם הצליח. אז עבדתי איתה, כאילו התחלתי את התואר. היינו לומדים ימי חמישי, תמיד ימי חמישי, לומדים, כאילו, אימה איתי ללימודים. זה לימודים, כאילו, הלימודים הם משהו שצריך להביא איתו כלב. כן. זה תנאי שצריך בשביל להתקבל. צריך בשביל לעבוד. למה הם לא מביאים לכם כלבים? זה באילוף הרגיל, במכללה הרגילה של דוגה. כן? ששם מביאים לך כלבי עמותות. אבל בכלבנות טיפולית אתה מביא את הכלב. אתה צריך להביא. אתה צריך לעבור תהליך, כן. או שעד שהכלב שלך מוכן, אתה יודעת, יש אנשים שמחכים, שהגיע הכלב שלהם בכל מיני מקומות, אז בקורס מתחיל, אתה כבר רוצה להתחיל. כן. אז אתה מביא בינתיים את הכלב של השכן לעבוד איתו, מי שעובר את המבחן. כן. היה המון קשיים בהתחלה, הייתה נושכת אותי כאילו בבחינת משחק, כאילו היא הייתה בת 8 חודשים יד. היא לא חוותה בית, כאילו, אני הייתי הבית הראשון שלה. טיולים, פתאום כאילו חטפה סיבוב, כאילו מה זה סיבוב? היא נפתחה, היא הרגישה בביטחון, והיא הרגישה שהיא צריכה לשמור עליי באיזשהו מקום. אז כל בן אדם שהיה מתקרב אליי, הייתה באה כאילו בזוז, כאילו מבריחה אותו, או אפילו חושפת שיניים. כל בן אדם שיש לו כלב בעצם, הכלב שלו עובר את השלב הזה. היא לימדה אותי הרבה, כאילו היא עשתה לי בית ספר. זהו, אני רואה שזה מוטיב חוזר אצלכם. הם עושים לכם בית ספר. ברור. זה לא אמור להיות ההפך? אז מתחילים, והיא עשתה לי בית ספר. היא לימדה אותי דברים שאני עכשיו, אוקיי, אני אדע לאבא על דברים שאני לא אעשה כמו שעשיתי איתה. באיזשהו שלב, כאילו עברתי, כאילו היה לי ממש קשה בהתחלה. לא הייתי יוצא מהבית כי הייתי איתה, כי ההורים שלי לא היה להם כוח, כאילו זה היה הכל ביחד. היא האחריות שלך. כן. היא ממש 100% האחריות שלך. כן. ואז זו הייתה הבנה כאילו מאוד גדולה שנפלה עליך, כשהתחלת את הנושא הזה? כן, שפתאום כזה, אוקיי, כאילו מה אני עושה, איפה אני, והתייעצתי עם אנשים, והתחלתי זה, ופה... נהדר, זה מה שאתה צריך לעשות. נכון, ופה התחלתי, כאילו העבודה איתה השתפרה פלאים, כאילו באמת היא הפכה להיות, אני לא יכול להגיד 90%, אבל הייתי נותן לה את ה-70% שהיא כן כאילו... וזה כאילו מקום שהיית רוצה למסור בו כלב? שהיא 70% הייתי רוצה קצת יותר. הייתי רוצה קצת יותר, כי היא עברה לבית. כאילו, מצאתי לה בית. את זה לא ידעתי. אבל היא... איזה מרגש זה. אבל הם החזירו אותה. יש לי גם משהו להגיד בנושא הזה של כלב שעובר מבית לבית ושמוותרים עליו. רגע, מה המצב שלו לה עכשיו, אתה יודע? היא חזרה לכלבייה. אז היא עדיין בכלבייה. כן. אם אתם רוצים לאלף כלבה מקסימה בשם לולה, וצריך אהבה ותשומת לב ופוקוס, אולי היא מתאימה יותר לרווקים שיש להם יותר זמן,
פחות למשפחה עם ילדים? דווקא אפשר להגיד, אבל היה לי כאילו את האחיין שלי, שהוא עכשיו בן 1.5 שנה, והיא הייתה בת, וכאילו כשהיא הייתה אצלי... לא בקטע של להסתדר או לא להסתדר איתם. אוקיי. כאילו כאלה שיש להם זמן אז עכשיו. צריך זמן. לעבוד עם ההתנהגות שלה. כן, אם יש לך ילד זה פחות... קשוח, אבל אם אתה רוצה אז אתה יכול, אבל... באיזה עמותה היא נמצאת? בכלביית רמלה. כלביית רמלה, אז תחפשו את לולה, כלבה מקסימה, נשים תמונה שלה. אתה רצית להגיד משהו על זה שכלבים עוזבים, כאילו נוטשים אותם. עוברים מבית לבית. עוברים מבית לבית. במציאות שלנו, אנשים לא נותנים את כל הפרטים על הכלב. מנסים רק למצוא לו בית, ויאללה, הבן אדם מסתדר, אוקיי? ופחות מסבירים על בעיות התנהגות שיכולות למנוע את האימוץ בסופו של דבר. אז ישר זורקים את זה לידיים של משפחה. המשפחה מתמודדת עם בעיות, קשיים, שהם לא יודעים איך להתמודד, ואומרים, אולי הוא יאכל משהו, אולי הוא זה, אבל הכלב הורס את הבית, הכלב משנה את השגרה. אי אפשר לחיות איתו, אין לנו את הזמן, אין לנו כלום, נוותר, נחזיר לעמותה, ואף אחד באמת לא מנסה להתמודד בסופו של דבר עם מה שיש לך בידיים. העמותה דואגת לסל אימוץ והכל, ולחיסונים, אין בעיה. סל אימוץ זה חיסונים? כן, כן. אבל לא אילוף. לא. ולאנשים לא תמיד יש כסף למאלף, ואין להם זמן לתהליך, והם רק רצו להגשים את התמונה הזאת שלא להיות, שיהיה לידי את הכלב שלי, והם לא מקבלים את זה, והם לא מקבלים מענה, אז הם מעבירים מבית לבית, וכן, ההתנהגות פה של הכלב מתחילה להיות הרבה הרבה יותר גרועה, הוא פחות סומך על האדם, הוא פחות הכל, אבל כשכלב בא, כשאנחנו, במקרה של לולה, אני גם לקחתי חלק הוא ליווה אותי מאוד בתהליך הזה. ותמיד הקפדתי להגיד לו שנגיד את האמת, ואיזה קשיים יכולים להיות, ועם מה צריך להתמודד, ואיפה הוא יכול ללוות אותם ולסייע להם, ואיפה מקצועיים יותר באזור שלהם, שיכולים גם לעזור להם. ובסופו של דבר זה הנכונות של הבן אדם. הנכונות שכמה אני באמת מוכן עכשיו. של מי שמקבל את הכלב. בדיוק. וכשאת אומרת את האמת ואתה מכין אותם לזה, נשמע אבל שאמרת להם את האמת. ברור, אמרנו מה שצריך להגיד. פשוט הם לא היו זה היה להם את הליווי שלי בטלפון עם כל דבר שהיו צריכים, אבל הגיע המצב והחליטו ש... עכשיו, נגיד, את אומרת לבן אדם, תשדר טיפה סמכות. בן אדם שלא כל כך מבין כמה סוגים של סמכות יכול להיות, תגיד, אוקיי, אני צריך להיות אז אגרסיבי, קצת להורות את הצבים, כל זה. אז הוא לא משדר שום דבר נכון לכלב, נכון? אז כמה עכשיו שאתה אומר לכלב, כן, תפעל ככה, תושיב אותה כשהיא טיפה משתחררת, או שהיא מרשה לעצמה, או שתשלח אותה בפקודה למקום כשהיא עושה משהו לא בסדר. איך שהם עושים את זה בסוף לא בסדר. כן, הם לא יודעים מה הסדר פעולות, הם לא לא מבינים איך לתקשר בצורה הנכונה. ובכלל, אם תשימי לב, שהרמת תקשורת של בני אדם מאז שהטלפונים יצאו גם הופחתה בטירוף. אנשים הרבה יותר בתוך הטלפון, פחות יש כימיה אנושית של בני אדם, נכון? אוקיי. זה מאוד מאוד מקרין על פני הכלב. תקשורת הלא נכונה שיש לנו כבני אדם. זה גם תקשורת בסופו של דבר שלא מגיעה לכלב בצורה הנכונה. הבנתי אותך. ואז אנשים מתמודדים עם דברים שהם לא מסוגלים להתמודד, אז הם שולחים את זה הלאה, וזה תמיד חייב תהליך, ותמיד צריך לדעת לשאול את השאלות הנכונות על הכלב, ולדעת לאן אתה מכניס את עצמך, ולהירתם לזה, וכן, גם אם הכלב עבר 6 בתים, בבית השביעי, וזה הבית הנכון, זה הבית שהכלב ידע, הגעתי, פה אני אשתפר, ופה יש... אז יש לי שאלה אחרונה בנושא הזה של כאילו אילוף כלבים, כי באמת אני רוצה להיכנס יותר לקטע הטיפולי. אז באמת כאילו אתם חושבים שיש דרך לייעל את התהליך הזה, או לשפר, או דברים שחשוב לכם לשמר כשכבר עושים את זה, או שיש לכם איזשהו מסר שאתם רוצים להעביר אם נגיד מישהו עכשיו שומע והוא חושב על להביא כלב, מה חשוב לו לדעת? אני מדברת כאילו ממש שאלה של איך לשפר את המערכת, שזה יעבוד גם לטובת העמותה וגם לטובת הבן אדם שיקבל את הכלב, וכמובן שזה יעבוד לטובת הכלב. האמת שיש לי מה להציע. יאללה, תתחיל. תתחיל, דניאל. כשמגיעים להחלטה הזאת, שאתה לבד בבית ואתה אומר, הנה, אני מחר הולך לקחת כלב, או עכשיו אני הולך לאמץ כלב, תדעו טוב מאוד להכיר קודם כל את עצמכם מה אתם יכולים לתת מעצמכם לדבר הזה. כי אם לא תיתנו כלום, זה יגיע במקביל, לא תקבלו שום דבר. רק זה יבאס אתכם.
אז בוא נגיד, יש לנו, נעשה סתם כאילו עכשיו בן אדם אבטר, של בן אדם שרוצה לקבל כלב, רוצה לאמץ כלב, אז מה הוא היה צריך לדעת על עצמו, את השעות עבודה שלו, כמה כאילו... כמה זמן הוא יכול להקדיש לכלב, איפה הוא יכול, כן. איזה כלב? איזה כלב? כי יש כלבים מפוצץ אנרגיות, צריך לפרוק לו וצריך להיות איתו מלא זמן בחוץ. אז זה יכול להתאים נגיד למישהו שעושה הרבה ספורט, רץ בטיילת, ואז הוא יכול בכיף לקחת איתו את הכלב, אבל לקחת בחשבון שגם לאלף אותו, לרוץ איתך את הדרך בלי לרחרח דברים, זה גם משהו שהוא צריך לדעת. נכון. אוקיי. וזה אתה לומד להכיר בהיכרות שלך עם הכלב, ומה הגבול שלו, ומה יותר מגרה אותו, מה פחות. נכון. וזה דבר שנבנה רק מעל 3 חודשים ומעלה. בוא אהבה באיזשהו מקום. אתה בשגרה משל עצמך, בנית לך 20 שנה, 25, 30, 40, בנית שגרה כבר. הכנסת משהו שמשנה לך את כל השגרה. נכון. אז גם אתה צריך, הבן אדם, לדעת איך להתרגל לשגרה חדשה, וגם זה לוקח זמן, זה לא משהו שתוך שבוע. אז נגיד נמציא אבטר חדש, אבא של משפחה, כן. אב משפחה. אז לרוב זה נופל עליהם, הטיפול בכלבים, או על האמא, פחות על הילדים. נכון. אז הם צריכים לדעת שבבוקר, לפני שהילדים מתכוננים לבית ספר, צריך להוציא אותו לטיול, גם לקום מוקדם. או שאחרי ששמים אותם בבית ספר, אז גם לשים אותו באוטו, כאילו לחלק אותם לגנים, לבתי ספר, ואז לקחת אותו לטיול. זה גם איזושהי הכנה שהכלב יהיה באוטו. זה כשאתה בונה תוכנית עבודה. גם בעיקר אם אתם משפחה ואתם רוצים כלב, חשוב מאוד שתשבו לפני שאתם מאמצים, תראו מה כל אחד מעדיף, אם גדול או קטן. אפשר אפילו לבקש את הכלב של השכנים רגע, שיהיה איתכם כמה ימים כדי לראות מה זה. זה אחרת. זה כן? קטע של השכן, ויש דדליין, ויש... אתה לא יודע, זה ייגמר. אוקיי, אז איך אפשר באמת, אם אף פעם לא היה לך כלב, כאילו לשבת עם המשפחה, להכין אותם למה הולך להיות? בגלל זה אתה עושה את הבחינה, אתה בודק, אתה יכול לקרוא על תכונות אופי של כל כלב שאתה רוצה באינטרנט, ללמוד קצת יותר מה היצרים, איך עובדים עם הכלב, איך מתייחסים לכלב, איך כדאי להתייחס לכלב. אז נגיד אפשר, אם נגיד יש מישהו שמתעניין, במקרה מישהו שמסתכל ומתעניין, אפשר להשאיר את הפרטים שלכם ושירגישו בנוח לשאול אתכם? תמיד. אז אם יש מישהו שמעוניין לדעת אם סוג הכלב שאתם רוצים מתאים לכם, או בכלל איזה סוג כלב מתאים לכם, נשאיר את הפרטים שלכם באינפו, וישאלו אתכם. אז בואו נלך עכשיו לעולם הטיפולי, כי בתכל'ס זה מה שהציץ לי את הרעיון כאילו של הפרק. אז רגע, דניאל, אתה אמרת שהתחלת באילוף, נכון. ואז המשכת לטיפולי? אני רציתי להמשיך עם אחד הגורים שלי, שעבר את המבחן של כלבנות טיפולית והכל. יש לי אמא שחולה בניוון שרירים, אז רציתי להתאים אותו אליה. וואי, גם לניוון שרירים זה מתאים? אתה יודעת, אין התאמה מדויקת לזה, אבל אתה יכול להתאים מבחינת, אם היא קשה לה והיא בוכה, אוקיי? וזה ברגש יותר, אז הכלב ידע איך להגיע אליה, ותפני את זה, שימי את זה בצד, תתרכזי בי, דברים כאלה, שלא יהיה לה משברים נפשיים. יש לי כל כך הרבה שאלות, אבל בוא נתחיל רגע בשאלה שכבר שאלתי, אם נכנסת באמת אז לעולם הטיפולי כבר. אז באתי להיכנס, ואני מנעתי מעצמי, כי השגרת העבודה, ההפרדה שהייתי צריך לעשות של הגור מהלהקה, ואת השגרת חיים שהוא היה צריך לקבל, כדי שלא ילמד מהם, כאילו התנהגויות לגמרי. וזה משהו שלא יכולתי לאפשר לעצמי. לא בגיל שלהם, לא צעירים, בעייתי ממש. אבל אתה רוצה לעשות את זה? חד משמעית. הבנתי. אז מה אתה עושה עכשיו? אז יש לי קבוצת אילוף, שלי ושל אור בראל, הבת של דרור. שהוא המנהל של החווה. ויצא לי לעבוד עם ילדים, אמרתי לך, עם הילדים בני 16 שנמצאים זה באופן שוטף אתה עושה? זה היה באופן שוטף, נגמר כי היה חופש, היה כל מיני דברים. מלחמה? בעיקר מלחמה. בעיקר גם במלחמה. קשה מאוד לעבוד, מאתגר מאוד לעבוד עם כלבים, כי הכל יכול לנתק אותם. אנחנו, הלחץ שלנו כשאומרים עלינו טילים. זהו, פתאום הזעקה, פתאום פה, זה משהו שמוציא אותם. יכולים להגיב לרוב כמו הבן אדם או יותר גרוע. וואלה, אני רואה כאילו שאומרים, הכלב שלי ברח בגלל שהייתה הזעקה, אפילו בזיקוקים כאילו של... בכלל, בימי עצמאות, מלחמות, דברים כאלה, מבצעים וזה, אני ממליץ לא לטייל בלי רצועה. איך ברונו מגיב? אז בהתחלה הוא היה בלחץ, כי הבית היה בלחץ,
אז הוא קיבל את זה כזה מהבית, אבל לאט לאט הוא השתחרר, הוא הבין טוב, הולכים לממ"ד. יש כאילו את הנועל, יש... כן, הוא שומע את זה, הוא מסתכל עלינו, הוא מסתכל עליי, הוא אומר לו, בוא, כל היה פעם אחת שהיינו בגינה כאילו, פתאום הזקה, אז את עומדת מאחורי איזה בלוק, את משיבה אותו, הוא כזה לא מבין מה קורה, אני יוצר איתו את הקשר, כאילו שהכל טוב, אנחנו פה, יהיה בסדר, מחזק אותו, אחרי שנגמר כל המצב הזה, אז לקחתי צעצוע, וישר פרקתי איתו כאילו במשחק, כדי שיוציא את כל השפרות. חרדה? כמו שאצלנו יש? טובה, כן, במצב של לחץ. מה אמרת? ליצור לו חוויה טובה, במצב שהוא קיצוני, את יודעת, שהוא לא נעים. כן. כמו שנותנים לתינוק סוכר, כדי שיהיה לו זיכרון מתוק. גם. כאילו זיכרון מר. כן. אז בואו ניכנס באמת, כאילו, מה התהליך שכלב עובר ברגע שהוא מתחיל את כל המסלול הזה של כלבנות טיפולית? היי כלב, ברוכים הבאים, אתה בבית ספר לכלבנות טיפולית, זה מה שהולך להיות לפניך. נלך קצת קודם, לפני שהוא בכלבנות הטיפולית, לפני שהוא בבית ספר, הוא עובר את הבדיקה. מאלפת מקצועית של הקורס, שהיא בודקת את הכלב, בודקת איך הוא מגיב לרעשים, למגע, לגובה, כאילו עושים את הכלב בגובה כשהוא גור. צלילים. כן, לראות איך הוא מגיב לכל דבר. איך מצפים שכלב יגיד? משחק, כאילו הרבה, נגיד, הוא יכול לשחק איתך להראות לך אהבה, אבל פתאום צליל שמפתח נופל, יפחיד אותו והוא יברח. מה יגרום לאבחון כזה להיכשל? תגובה תוקפנית, נגיד, מבט שנתקע לך מחשד, מה תעשה? אוקיי. תגובות כאלה טבעיות שהכלב לא באמת שם לב אם זה ההתנהגות שלו, כי הוא לא מכיר, הגור. אבל אנחנו רואים את זה בתור בעלי מקצוע. אנחנו רואים איפה זה יהיה עוד שנה וחצי, איפה זה יהיה עוד 3 שנים. כשהוא סיים את תהליך ההתבגרות שלו ופתאום יהיה לו את התכונות האופי של כלב בוגר שהוא בנה לעצמו, ולא בטוח שזה יהיה טוב. הבנתי. אז הוא עובר את האבחון, עובר, לא עובר. אלה שלא עוברים... הולכים לבתים, בדיוק, ממשיכים כנראה כמאלפים רגילים. אלה שעוברים? אלה שעוברים מתחילים את הקורס, יש להם תוכנית עבודה אינטנסיבית, מטורפת. כלומר, הם צריכים... זה גם לכם? זה הם. אינטנסיבית, מטורפת. זה הם, אני מדבר עליהם. חשבתי לכלבים התוכנית היא אינטנסיבית ומטורפת. אם הם צריכים לעשות את זה כיף, זה סבבה. הבאתי אותו בגיל חודשיים. אוקיי. עכשיו זה שבוע ראשון, זה תינוק, זה לילות בלי שינה. לקום להוריד אותו באמצע הלילה לעשות פיפי או קקי. פעמיים באמצע הלילה. למה אבל להוריד אותו ולא לתת לו לעשות באיזה פד או משהו? אז זה היה הטעות שלי. נתת לו לעשות בפד? שנתתי לו לעשות בפד, ועכשיו הוא עד לא מזמן מחפש משטחים לעשות בהם פיפי. וחשוב להיות עקביים בשגרה. כן, אז עד גיל 5 חודשים, על זה יושבים איתם. גם וגם. גם וגם, יש כאלה שמבינים מוקדם יותר, ויש כאלה שלוקח להם 7 חודשים, 8 חודשים, שנה, שזה כבר מאוחר יחסית שנה, אבל יש. אוקיי, ואז מה עושים איתם אחר כך? סיימת את הצד הראשון בכל התהליך, אז זה לא נגמר. זה יכול לחזור על עצמו ואתה חייב לשמור על... מחזוריות מסוימת. חייב. כי הכלב חייב, גם אנחנו בתור בני אדם חייבים את השגרה הטובה, כי היא טובה לנו שגרה לבני אדם. מי שלא בשגרה, לפעמים לא טוב, לא? אבל מי שכן בשגרה, אז את יודעת, הוא טיפה יותר קליל ויותר מסתדר, והיום שלו יותר מסודר והכל, וזה גם הכלבים. כן. ברגע שהכלב מותאם לשגרה מסוימת, אז הוא יודע שמתישהו, שגם אם הוא עכשיו תספס בשעת היציאה בשירותים, הוא יכול להתאפק ועוד שעה זה יקרה. דברים כאלה. כלומר, מרגילים אותם, אוקיי, אל תדאג. נכון. באיזה שלב נכנס כבר העניין הטיפולי? העניין הטיפולי מההתחלה לפי דעתי יכול להיכנס. כאילו בגיל חודשיים. מה זה אומר אבל טיפולי? כאילו תסבירו לי מה מבדיל בין כלב טיפולי לכלב רגיל שפשוט מחונך. כלב טיפולי קודם כל אתה לא עובד איתו בתיקונים. נכון, עד בכללי? לא, עד גיל חצי שנה. חצי שנה טיפה, 7 חודשים? לא עובד איתו בתיקונים? כן. אתה לא שם כל המשך רק של כלב. זה אומר תמיד אתה נותן לו חיזוקים חיוביים? כן. תמיד חוזר על אותה פעולה עד שהוא מבין, ועוד פעם, חוויות מוצלחות בפקודות, בשביל שגם יבין איפה הוא מצליח, ושיהיה לו שווה גם לעשות את הדברים האלה. זה כאילו אתם נותנים לכלב את תחושת המסוגלות, כדי שייתן לאחרים את תחושת המסוגלות? פה זה, ברגע שאתה מאפשר לכלב את המסוגלות, והוא בונה לעצמו את הביטחון שלו, לא משנה, הוא חווה חוויות הצלחה בדברים האלה,
אז זה כבר יהיה מוקרן למי שמגיע מסביב. אני מדמיינת את זה שכזה, לא, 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 אני מצליח, אני יכול, אני אעשה הכל, כזה. אני יכול להסתדר עם כולם, אני יודע שכולם אוהבים אותי, חד משמעית, ואז זה כבר מוקרן כלפי חוץ. כל גזע. לא. לא? לא כל גזע יכול להיות מזמן כל כך ולהזמין כל כך. כלומר, יש הרבה כבדהו וחשדהו, יש הרבה שלא יודעים לתקשר ויכולים פתאום לנבוח עליך ולא לקלוט נכון את הסיטואציה. הבנתי. צריך תמיד לדעת. אז איך מגיעים עם כלב? כי אתה אמרת משהו מאוד מעניין שהכלב כאילו בעצם בא למישהו מטפל בו ואומר, היי, רגע, כאילו תתרכז בי, והכלב צריך להגיע להבנה עמוקה מסוימת שהתתרכז בי זה בא מתוך מקום טיפולי. כלב יודע שהוא כלב טיפולי, אגב? שאלה מעניינת. פילוסופי. כלב... וואי, זה באמת שאלה, שתדעי. כן. אבל אני חושב שהם לא באמת מרגישים, שהם טיפוליים בפני עצמם. אני פשוט חושב שכל כך הרגילו אותם שזאת ההתנהגות הנכונה, ושהם יצאו משהו טוב ליד ילד, בן אדם, באופן הטיפולי, וקיבלו את החיזוק הזה, והם כבר, ההתנהגות הזאת נלכדה, אז הם פשוט יודעים שהם מבצעים משהו טוב, ונשארים ככלבים טובים, והם יודעים שהחיזוק יגיע, והם יודעים שמשהו יוצא טוב. כמו שנגיד, כלב יודע שאם הוא יישב, והוא לא ירוץ ישר לאוכל, רק אחרי שיתנו לו את הפקודה, אז יהיה חיזוק חיובי גם. כי הוא הולך לאוכל. אז זה אותו דבר כשהוא מריח את הלחץ שעומד להגיע, ואז הוא אומר, כאילו, לא יודע, כדאי שתשב. לא באמת אומר את זה, אבל כאילו זה הסימנים המוסכמים, נכון? מגיע למקום הבטוח. כן. לא מתפזר, יודע שהבעלים שלו יציב, חזק, יודע מה הוא עושה, יודע את העבודה, יודע, אתה קצת מתפזר, אני יציב, אני ההוגן שלך. הבנתי, הבעלים או הכלב? הבעלים. בעלים. לא, אבל נגיד אפילפסיה, לא יציב. אפשר לחנך את הכלבים לצורות פעילות, לצורות התנהגות הם ידעו איך להתמודד עם זה. זה לא אומר שהם ייתנו את הטיפול בהכרח. זה לא עכשיו הכלב חייב להנשים לתת הנשמה לבן אדם. למרות שראיתי סרטונים של כלבים שעושים את זה, זה באמת עובד. על הלחיצה אולי אפשר לדבר, אבל על ההנשמה מפה לפה זה פחות קורה. אוקיי. אני לא יודע, דרך האף, אני לא יודע איך עושים פו. כן. אבל... אז כאילו נגיד באפילפסיה שהבעלים לא יכול לבוא לכלב ולהגיד אני יציב, כאילו המטרה של הכלב הוא להיות היציב. אז נגיד באפילפסיה לוקחים כדורים, נכון? בשביל להרגיע את ה... אז הכלב, אתה יכול להרגיל את הכלב שברגע שהוא קולט את ההתקף אצל הבן אדם, הוא יכול אוטומטית ללכת להביא את התרופה מהארון. דברים כאלה. שזאת תהיה ההתניה שלו. הבנתי. מבינה? כן. אז ברגע שהוא מביא לו, אז זה גם כשהוא... הוא יתועד בהתקף, הוא עדיין לוקח את הכדור, בולע, וזה מה שמוריד, והכלב נמצא שם כדי להוריד גם את הלחץ. כן, או שנגיד הוא יישב, יחכה שההתקף יעבור ויחזור. ושם גם, כמו שאמרת, לכלב שמסתכל לך בעיניים, זה בדיוק הנשמה הזאת שחודרת לך לגוף. אני חולה על זה. מעבר לחום גוף, הכלב קלט אותך, קלט שמשהו לא בסדר אצלך. עכשיו הוא עליך, לא אכפת לו כלום מסביב, לא אכפת לו מה יהיה, לא איזה משחק, איזה זה, אני בא לטפל בך. זה מאוד מעניין, כל הנושא הזה של כאילו באמת איך ניגשים לכל בעיה. נגיד, רואים עכשיו מלא סרטונים של כלבים הולכים לבתי חולים. נכון. אז זה כאילו פשוט כלבים שמיועדים לבתי חולים או לפוסט-טראומה, זה יכול להיות הכל מהכל. זה פשוט כלבים שבאים לתת, נראה לי, חום, אהבה, כאילו זה לאו דווקא שהם ספציפית לבית חולים, או שיש כאלה שהם רק לבית חולים. מבחינת העבודה, אמורים להיות הכלבים הטיפוליים מותאמים לסביבה של בית חולים ודברים כאלה. ובאמת מה שהם מביאים איתם זה לא בהכרח לקלוט את החרדה שיש עכשיו לבן אדם בבית חולים, או לנתק אותו מהפוסט-טראומה, מהחרדה עכשיו, מהתקף חרדה שעכשיו הוא נכנס אליו. זה לא רק זה כל התקשורת עם הכלב, בסופו של דבר שמה את מי שבדרך כלל בבית חולים, שמה רגע בצד את כל הרע, ונותנת לי רגע באמת להתחבר למשהו שהוא הרבה יותר עמוק מסתם חיים שנמצאים פה.
אני יכול לשים אני פצוע, אבל יש פה כלב שבא לי רק ללטף אותו. וזה הדבר היחיד שיעשה לי טוב, מאשר כל השיחות של הרופאים והמשפחה והברכות. רק בא לי ללטף אותו. זהו, כלב לא דורש ממך. הייתם מרלי ואני? כן. יש שם את אני לא זוכרת אם זה המונולוג של הסוף או של ההתחלה. לא ראיתי את הסוף. עצרתי כשהוא הביא אותה לווטרינר ואמרתי, אני לא יכול להמשיך. אז לגלות לך את הסוף? אני יודע מה הסוף, אבל... הוא מת. כן, אני יודע, אבל לא יכולתי לראות את ההמשך. אז הוא אומר, כאילו, כלב לא מחפש שתהיה עשיר, לא מחפש שתהיה עני, לא מחפש שיהיה לך יותר מדי דברים, כאילו, רק תיתן לו אהבה ויחזיר לך בחזרה. בשבע. כן, אז זה באמת הקשר נראה לי, הוא סיכם ממש כאילו, כמו שצריך, מה זה קשר עם בין כלב לבן אדם. ובהזדמנות זאת, כאילו כזה, בא לי לסכם קצת את הפרק, כי זה באמת פרק ארוך ומאוד מאוד מעניין, תודה לשניכם. כזה דיברנו על מה כלבים נותנים לכם, שזה תחושת מסוגלות, והאהבה הזאת של לראות אנשים נפתחים ומראים את האני האותנטי שלהם. אז יש לכם איזה עוד סיפור שבא לכם כזה לסוף לשתף כאילו על איזה כוח או עצמה שעולם הכלבים עשה ורק עולם הכלבים יכול לעשות? יש משהו בעולם הכלבים, בעבודה עם כלב, שמעמיד אותך במצבים הקיצוניים שלך, שאתה צריך לדעת איך להתגבר עליהם, ואיך להשתפר, ואיך לתקן את עצמך. ובסופו של דבר, העולם הכלבי מציב עצמך מראה לעצמך של איך אתה מתמודד, מה אתה מסוגל לעשות, האם אתה מסוגל או לא, ואם כן, תשפר, ואם לא, תמצא משהו, אבל גם תשפר. כלומר, אבל בסופו של דבר אנחנו מקבלים אנחנו רואים את עצמנו, ויש את השאיפה של מה שאתה רוצה להיות, ועם ההצלחה של הכלב איתך, שזה השותף שלך, הבן שלך, האח שלך, הכל, אתה קולט את זה ולא לחשוש מזה. לא לחשוש ממה שתגלה על עצמך. כי ברגע שתגלה את עצמך, אתה תדע גם לכמה דברים ענקיים אתה מסוגל לעשות. וואו, איזה יפה. יש לך דוגמה להביא לנו? מה נגיד למדת על עצמך? בשלב הזה של לשפר את עצמך תוך כדי לשפר את הכלב? בעיקר הוותרנות האישית, העצמית, של להתפשר, לדחות, להיות רגיש מדי עם הכלבים שלי ולא להיות מקצועי, ליפול מרגש, כי זה מה שקורה לרוב בעלי המקצוע, שעם הכלבים שלהם ספציפית, בגלל שהם שלהם הם נופלים ברגש, כי אחרי זה יש גם את החיבוק בבית. קבעת לי את זה בדרך. כן. כן, יונתן, מה הסיפור שלך? טוב. קודם כל עוד פעם אני אגיד, מה שדניאל אמר זה כל כך נכון, העניין עם הרגש, עם הכלבים שלך, כאילו, והיעדים שאתה רוצה להגיע עם, כאילו, שאתה רוצה... היעדים שלך אישיים ושלו? כן. והוא מיועד להיות כלב טיפולי, והיו אזעקות, והייתי אצל רז איתו. בת זוגתו, מי שלא קלט. כן. ואצל רז אין ממ"ד בבית, צריך לרדת למטה למקלט. כן. וזה כל השכנים. והדבר הראשון שהוא עשה, זה ללכת לילדים. והם קצת חששו, אבל הוא התיישב מולם, ופשוט ליטפו אותו. וזה היה כאילו... זה הרגע שאתה כזה פראוט דאדי. כן, וזה היה לי כל כך כיף לראות את זה, כי באיזשהו מקום גם הרגיע אותם. וזה משהו שזה כאילו הגזע שלו בעצם עושה באופן טבעי. כן, אפשר להגיד. כן. הוא מאוד אוהב יחס, הוא מאוד אוהב אנשים, והוא ישר הלך לשם, כאילו הוא הרגיש אולי, לא יודע, אבל זה לא הרגיע אותם. זה היה כל כך כיף לראות את זה. מקסים. כן. כל הכבוד ברונו שעכשיו מלקק את עצמו. טוב, אז תודה רבה לכם. היה ממש מעניין, ואני מרגישה שאפשר לעשות את השיחה הזאת לעוד איזה שעתיים, אבל סוגרים את הספרייה. אז אם אתם רוצים ליצור איתם קשר, אני אשאיר את האינסטגרם שלכם, ותשלחו הודעה. פייסבוק. יש לכם פה מאלף מקצועי, אם אתם באזור קריית אונו. וגם מרכז, אז בבקשה, יש לכם פה מאלף מקצועי. כן, וגם בכללי שאלות על אילוף, על איך להפוך להיות מאלף, איך להתנהג עם כלבים, אז לגמרי האנשים שלכם פה. תודה שצפיתם, נתראה שבוע הבא. וכן, תעשו 5 כוכבים, תעקבו באינסטגרם, ויאללה, ביי. ביי.